אהלן אביב. שלום. ביי, להתראות. חזרתי לחטיבה וללוחמים אחרי שטיפלו בי בבית חולים. אני חוזר להמשיך את המשימה של החטיבה, להצטרף ללוחמים שעדיין עושים את העבודה. אנחנו מאוד חזקים, אנחנו יציבים, אנחנו נעשה את הכל בשביל להשלים את המשימה עד הסוף. אני התעדכנתי במהלך היום וחצי האחרונים שהחבר'ה המשיכו, פגעו בלא מעט מחבלים, השיגו חלק גדול מהמשימה. יש לנו עוד טיפה ואנחנו נסיים את זה. אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות להעביר למשפחות השכולות שחטיבת גולני חטיבה חזקה, חטיבה שמחבקת אותם, חטיבה שתחבק אותם גם בעתיד. ולפצועים שראיתי חלקם בבית חולים, החלמה מהירה, עם אריות. אני מצטרף ללוחמים בשטח שעושים את העבודה הרצינית, ואני אפגוש אותם כבר בערב.